ברד גרזיג'יץ' יעלה לשחק בהפועל. שימו לב לקולי ושימו לב גם לאיליץ', שניהם מחכים לכדור. והכדור נכנס! ואנחנו עם נגיעה ראשונה של שכטר בכדור, וזה כבר שער, ואיתי שכטר יכול לנפנף ולרוץ ולשמוח. עכשיו הוא רץ אל הקהל של הפועל תל אביב. אף אחד לא לקח את שכטר, אף אחד לא ספר אותו שם, ושכטר בשקט בשקט מתגנב בצד ימין, שם את הכדור בפנים. סקירה קרועה של דור מלול. מה זה? זה ככה עומד מגן? תסתכל יורם, ככה עומד מגן? ששכטר מקדים אותו? תשמע, אם כל המגינים היו מקדימים את החלוצים, לא היה לנו גולים. שכטר כובש את מספר 7 שלו, ממש בנגיעה הראשונה שלו בכדור, וזה קורה בדקה השישית.